בואו נעשה עוד כמה דוגמאות של פתרון משוואות. אנחנו חושבים, כי אתם תראו שהמשוואות האלה דורשות מעט יותר שלבים מאשר אלה שאנחנו עשינו בשיעור האחרון. אבל הדבר הכיף לגבי זה הוא לראות כי יש יותר מדרך אחת לעשות זאת. כל עוד תקפידו על שלבים חוקיים, כל עוד מה שתעשו באגף השמאלי, תעשו גם באגף הימיני, אתם אמורים לנוע בכיוון הנכון. או אם אתם לא אמורים לקבל פתרון שגוי. נעשה כאן עוד כמה מאלה. הבעיה הראשונה היא נכתוב מחדש 1.3 כפול x פחות 0.7 כפול x שווה ל-12. הדבר הראשון שהתחושה שלנו אומרת לנו לעשות, זה לאחד את שני האיברים האלה, בגלל שיש לנו 1.3 ממשהו פחות 0.7 מאותו משהו. זה אותו משתנה. אם היה לנו 1.3 תפוחים פחות 0.7 תפוחים, רואים מדוע לא נפחית 0.7 מ-1.3. אנחנו נקבל 1.3 פחות 0.7 של x'ים או תפוחים, או כל כינוי, כל כינוי שתרצו לכנות אותם, וזה שווה ל-12. אתם יכולים לדמיין שעשינו כאן את תכונת הפילוג בהיפוך, הוצאנו את ה-x כגורם משותף, אבל הדרך שעולה לנו בראש לגבי זה, יש לנו 1.3 של משהו פחות 0.7 של משהו, אז זה יהיה שווה ל-1.3 פחות 0.7 של המשהו הזה, ה-x הזה. זה ברור כי 1.3 פחות 0.7 זה 0.6 כפול x של המשהו שלנו. שווה ל-12. וכעת זה נראה לנו בדיוק כמו אחת מהבעיות שפתרנו שיעור קודם. יש לנו איזה מקדם כפול x שווה לאיזה מספר אחר. נחלק את שני האגפים של המשוואה הזאת באותו מקדם. נחלק את שני האגפים ב-0.6. באגף השמאלי יהיה כעת רק x, ונקבל כי x שווה ל... מה זה 12 חלקי 0.6? 0.6 נכנס ב-12, נוסיף כאן עוד כמה מקומות עשרוניים. זה אותו דבר כמו כמה 6 נכנס לתוך 120. 6 נכנס לתוך 12, שתי פעמים, 2 כפול 6 זה 12, נפחית, נקבל 0. 6 נכנס ל-0, 0 פעמים. אז זה יהיה 20 פעמים. 12 לחלק ל-0.6 זה 20. אנחנו יכולים לוודא את זה, בואו נוודא. נציב את זה בחזרה. 1.3 כפול 20 פחות 0.7 כפול 20. בואו נוודא כי זה שווה ל-12. נוציא את המחשבון רק כדי שלא תהיו בטוחים בחישובים שלנו. יש לנו 1.3 כפול 20 וזה שווה ל-26. כלומר, החלק הזה שכאן זה 26. וכעת 0.7 כפול 20. אנחנו לא צריכים מחשבון עבור זה, זה שווה ל-14. 26 פחות 14 זה 12. בדקנו את זה. קיבלנו את התשובה הנכונה עבור המשוואה הזאת. קיבלנו x שווה ל-20. נעבור לפתור את זאת שכאן. זאת 5x פחות 3x ועוד 2 שווה ל-1. זה נראה מאוד מסובך. בכל פעם שמשהו נראה לכם מבלבל, פשוט עשו איזה שלבים שאתם רוצים, ואשר יפשטו את המשוואה. במהלך הזמן, כל עוד אתם תעשו שלבים חוקיים, אתם אמורים להיות מסוגלים להתקדם הלאה. הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו רוצים לפלג את המינוס 1 שכאן. זה יהיה אותו דבר כמו 5x פחות 3x פחות 2. ברור, פשוט השתמשנו בתכונת הפילוג על ה-3x פחות 2, זה היה מינוס 1 כפול 3x ועוד 2. וזה יהיה מינוס 1 כפול 3x ועוד מינוס 1 כפול 2, או מינוס 3x פחות 2, וזה יהיה שווה ל-1. כעת יש לנו 5 ממשהו פחות 3 מאותו משהו, אז זה יהיה שווה ל-2 מאותו משהו. זה 5x פחות 3x, שזה שווה 2x. 5 פחות 3 זה 2. וכעת קיבלנו את המינוס 2 ששווה ל-1. אנחנו רוצים להגיע כעת לצורה שבה יש לנו 2x, או יש לנו משהו כפול x שווה למשהו. אנחנו רוצים להיפטר מהמינוס 2 שבאגף השמאלי. הדרך הטובה ביותר שאנחנו יודעים לעשות את זה היא להוסיף 2 לשני האגפים. נוסיף 2 לאגף השמאלי. אם נעשה את זה באגף השמאלי, אנחנו חייבים לעשות את זה גם באגף הימני. נוסיף 2 באגף הימני. השניים האלה יתבטלו ואתם תקבלו כי 2x שווה ל-1 ועוד 2 זה שווה ל-3. כעת אתם יכולים לחלק את שני אגפים ב-2 ותקבלו כי x שווה ל-3 חלקי 2. אנחנו משאירים לכם לוודא כי זה באמת התשובה הנכונה. נסרטט כאן קו קטן כדי שהעבודה שלנו לא תהיה מבולגנת, למרות שזה עלול להפוך את זה למבולגן עוד יותר. כאן עלינו למצוא את s
שימו לב, יש לנו כאן שבר ושני איברי S. כיצד אנחנו נעשה את זה? נעשה את זה באותה הדרך. יש לנו 1 כפול S פחות, אתם יכולים לראות את זה כ-3 חלקי 8 כפול S. וזה שווה ל-5 חלקי 6. אתם יכולים לראות בזה כ-1 כפול S פחות 3 חלקי 8 כפול ה-S שווה ל-5 חלקי 6. אפשר להוציא כגורם משותף את ה-S אם תרצו. אולי נעשה את זה בדרך הזאת. נעביר את הגורם המשותף אל האגף השמאלי, זה אותו דבר כמו S כפול 1 פחות 3 חלקי 8, וזה שווה ל-5 חלקי 6. ו-1 פחות 3 חלקי 8, למה זה שווה? את ה-1 ניתן לכתוב כ-8 חלקי 8. זה 1. זה אותו דבר כמו 8 חלקי 8 פחות 3 חלקי 8, וזה 5 חלקי 8 כפול S. בכפל אפשר להחליף את הסדר. קיבלנו כי 5 חלקי 8 כפול S שווה ל-5 חלקי 6. אתם אולי יכולים להמשיך ישירות מכאן, אבל אם יש לנו 1 ממשהו פחות 3 חלקי 8 מאותו משהו, יש לנו 8 חלקי 8 מאותו משהו פחות 3 חלקי 8 מאותו המשהו, אנחנו נקבל 5 חלקי 8 של אותו המשהו. כעת, כדי למצוא את S, אנחנו יכולים להכפיל את שני האגפים בהופכי של המקדם הזה. נכפיל 8 חלקי 5 כפול 5 חלקי 8S. אם נעשה את זה באגף השמאלי, אנחנו חייבים לעשות את זה גם באגף הימני, 8 חלקי 5. נכפיל ב-8 חלקי 5, ואז אלה יתבטלו, ואלה יתבטלו. אתם תישארו עם S שווה ל... זה פשוט 1, זה שווה ל... את ה-5S אם אנחנו יכולים לחלק. נחלק את המונה ואת המכנה ב-5. נחלק את המונה ב-2 ואת המכנה ב-2. נשאר עם, סליחה, נחלק את המכנה ב-2, תקבלו 6 לחלק ב-2, שזה 3. נשארתם עם 4 חלקי 3. כלומר, S שווה ל-4 חלקי 3. נפתור עוד אחת מאלה. יש לנו כאן 5 כפול Q פחות 7 חלקי 2, ששווה ל-2 שליש. נרשום את זה. אנחנו יכולים לכתוב את זה מחדש כ-5 חלקי 12 כפול Q פחות 7 שווה ל-2 שליש. מה שאנחנו רוצים לעשות בשיעור הזה, הוא להראות לכם שיכולות להיות שתי דרכים שונות. אבל כל דרך אנחנו מבצעים פעולות חוקיות, אנחנו אמורים לקבל את אותה תוצאה בדרך הראשונה שנעשה. אנחנו נכפיל את שני אגפי המשוואה בהופכי של 5 חלקי 12. אנחנו נכפיל את שני אגפים ב-12 חלקי 5. בגלל שאנחנו רוצים להיפטר מ-5 חלקי 12 באגף השמאלי, הוא גורם לכל להיראות מעט יותר מבולגן. נכפיל את זה ב-12 חלקי 5, בגלל שאלה אמורים להתבטל, ה-5 וה-5 מתבטלים, ה-12 וה-12 מתבטלים. אז האגף השמאלי של המשוואה שלנו יהיה Q פחות 7, שווה לאגף הימני שהוא 2 שליש כפול 5 חלקי 12. אם תחלקו את ה-12 ב-3, תקבלו 4, אם תחלקו את ה-3 ב-3, תקבלו 1, ואז 2 כפול 4 זה 8, 8 חלקי 5. עכשיו אנחנו יכולים להוסיף 7 לשני אגפים של המשוואה. נחבר, נרשום זאת בצבע אחר. נוסיף 7 לשני אגפי המשוואה. שני השבע האלה יתבטלו. זה היה כל הרעיון שבהוספת השבע. אתם נשארתם עם Q שווה ל-8 חלקי 5 ועוד 7. או שאנחנו יכולים לכתוב 8 חלקי 5 ועוד 7, שאפשר לכתוב כ-35 חלקי 5. ואז זה יהיה שווה ל-8, והמכנה הוא 5. 8 ועוד 35 זה 43. התשובה שלנו בדרך הזאת היא כי Q שווה ל-43 חלקי 5. אמרנו כי אנחנו נפתור בשני דרכים, נעשה את זה בדרך השנייה, נרשום שוב את הבעיה כאן למטה. יש לנו 5 חלקי 12, בעצם נראה לנו כי נעשה את זה בדרך שונה לחלוטין. נרשום את זה בדרך שהם רשמו, 5 כפול Q פחות 7 חלקי 12 שווה ל-2 שליש. דבר ראשון, ניפטר מה-12, נכפיל את שני האגפים של המשוואה הזאת ב-12. אנחנו פשוט לא אוהבים את ה-12 האלה שנמצאים כאן, נכפיל את שני האגפים ב-12, אלה יתבטלו, ואתם עתידים להישאר עם 5 כפול Q פחות 7 ששווה ל-2 שליש כפול 12. זה אותו דבר כמו 24 חלקי 3. אז זה יהיה, נרשום את זה, 2 חלקי 3 כפול 12 חלקי 1 שווה, אם תחלקו את זה ב-3, תקבלו 4, תחלקו את זה ב-3, תקבלו כאן 1, וזה שווה ל-8, תקבלו 5 כפול Q פחות 7 שווה ל-8. וכעת, במקום לחלק את שני אגפים ב-5, מה שעשוי להביא אותנו קרוב מאוד למה שעשינו כאן, הרשו לנו לפלג את ה-5 הזה. אנחנו רק רוצים להראות לכם כי ניתן לעשות את זה בכמה דרכים חוקיות. אז 5 כפול Q זה 5 Q, 5 כפול מינוס 7 זה מינוס או מינוס 35, וזה שווה ל-8.
קיבלנו 5 קיו פחות 35 שווה ל-8. כעת, אם אנחנו רוצים להיפטר כאן מהמינוס 35 או מהמינוס 35 הזה, הדרך הטובה לעשות היא להוסיף 35 לשני האגפים. עשינו את זה כדי שאלה יתבטלו ואנחנו נשאר עם 5 קיו שווה ל-8 ועוד 35 וזה 43. עכשיו אנחנו נכפיל את שני האגפים של המשוואה הזאת בחמישית, וזה אותו דבר כמו לחלק את שני האגפים ב-5, ואלה מתבטלים, תקבלו כי Q שווה ל-43 חלקי 5, כלומר יש כמה וכמה דרכים בהם תוכלו לפתור בעיות כאלה, אבל כל עוד תלכו בשלבים חוקיים, אתם תקבלו תשובה נכונה. אנחנו נשאיר לכם לוודא כי זו באמת התשובה הנכונה עבור Q, זאת ה-Q שתקיים את המשוואה. נעבור כעת לפתרון בעיה מילולית אחת. ג'אד נותרה לה בפרברי העיר רק עם 10 דולרים כדי להגיע לביתה. מונית עולה 0.75 דולר למייל, אבל יש עלות נוספת של 2.35 דולרים. דמי נסיעה קבועים. רשמו נוסחה ועזרו בה כדי לחשב כמה מיילים היא יכלה לנסוע עבור הכסף שלה. בסדר. עלות הכוללת של הנסיעה במונית תהיה שווה לסכום דמי הנסיעה התחלתיים שהם 2.35 דולרים ועוד 0.75 דולרים למייל. זאת אומרת כפול מספר המיילים. אנחנו נכנה ב-M את מספר המיילים שהיא נסעה. מיילים שנסעה. או זאת, אז זאת היא המשוואה, אנחנו יודעים כי היה לה סך הכל 10 דולרים כדי להגיע, אז העלות חייבת להיות 10 דולרים. אנחנו חייבים להגדיר, העלות חייבת להיות 10 דולרים, אז 10 שווה ל-2.35 ועוד 0.75M. כיצד נמצא מהי M, או את מספר המיילים שג'אד יכולה לנסוע? אנחנו יכולים להיפטר מ-2.35 שבאגף הימני על ידי הפחתת הסכום הזה משני האגפים של המשוואה הזאת. נעשה זאת, נפחית מינוס 2.35 משני האגפים, זה יתבטל, זה היה הרעיון. האגף השמאלי, מה זה 10 פחות 2.35? אלה יתבטלו. מה זה 10 פחות 2.35? 10 פחות 2 זה 8. 10 פחות 2.3 זה 7.7, אז זה יהיה 7.65. או אם אתם לא מאמינים לנו, תחשבו את זה, 10 פחות 2.35, 7.65. וזה יהיה שווה ל-0.75M. נרשום את זה באותו צבע. נחמד לראות מאיכן כל הדברים מגיעים. 0.75M. יש לנו כאן 5 גוונים שונים של סגול. זהו זה, זהו זה, ואז שני אלה שכאן מתבטלים. כדי למצוא את M אנחנו יכולים פשוט לחלק את שני האגפים ב-0.75. אם נחלק את האגף הזה ב-0.75, אנחנו חייבים לעשות את זה גם באגף השמאלי, 0.75. אלה התבטלו, אז באגף הימני נשאר עם, פשוט רק עם M, ובאגף השמאלי אנחנו חייבים להוציא את המחשבון לחישוב הזה, יש לנו 7.65 לחלק ל-0.75, וזה יהיה שווה ל-10.2. קיבלנו ש-M שווה ל-0.2, כלומר ג'אד יכולה לנסוע 0.2 מייל.